זוהר קדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת פקודי עמודים פי תת עד הצדי א'. עוד רש עין. המשך המאמר שם מבית ועין בית. והיתמר. ואז הדת ונדור הייתה בית דורייתא שרד בה, והוקמוה. בית, מראה ודאי בחיל העילה, בתקיפו דרזה דהינו נעטבן. בית נוקבה, א' תחורה. כמו דבית ברא, הרי נמי א', אפיק עטבן. כלל עד 20 וטרין עטבן. עוד רשיין הסולם. והנה למדנו בסוד האותיות. שבתורה הבית שהתורה מתחילת בה דיינו בית דבראשית והעמידו שהבית בראה ודאי בכוח העליון בתוקף הסוד של אלו האותיות דיינו השם מם בית של זה הוא קורא שמבית הזה הוא קורא סוד הכוח העליון. בית היא נקבה, דהיינו מלכות. אנחנו למדנו שהיא בינה. אבל בינה פה קורא למלכות. איך אפשר לשלב בין השניים? אני צריך לומר שזה בינה, מלכות שהתקללה בבינה. א' הוא תחורה, הוא זכר. דיינו זה רמפין. כמו שהבית בראה ככה א' הוציאה כלל של כ' ב' אותיות. שוש עוד א' ת', א' עד ת', הכוללת כ' ב' אותיות מן א' עד ת'. אז אם ככה אנחנו רואים שתי אותיות, א' וב', שיש ביניהם קשר של זכר ונקבה, כל אחד אומר התפקיד שלו, ב' ברא, א', ממנה כל האותיות. רש עין א'. ה', זיווג אחד בשמיים למאה ולי חיים, ולהשראה עליהם. וו, הארץ, למאה אבלה המזונה, ולעיתה כללה סיפוק עדי את חזלה, ורז עדה, בראשית, וגומר, עד השמיים ועד הארץ, וו ועת, כלל עד 20 וטרן, עטוון, ומדזן, ערה, וערקה ללון לגבה, כמו דעת אמר, כל הנחלים הולכים אל הים, והיינו רזה ועת הארץ, נכן ישלחו לה בגבה, וקבילת לון, הארץ נטלת וו, וקבילת לה, ליד זן, רש עין א'. ה' של השמיים, כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים, אז זה ה'. מורה על זיווג אחד עם השמיים. דהיינו הבינה. המשפעת לשמיים. שהוא זירנפין, לתת לו חיים, ולהשרות עליו, על הזירנפין, את המוחים. וו, של המילה ואת הארץ, כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים, ואת הארץ. אז הוו של ואת, שהיא זירנפין, הוו. למה היא נועדה? לתת מזון למלכות, שנקראת ארץ. ולתקן להספקה הראויה לה. זה סוד בראשית, מראה אלוקים את השמיים ואת הארץ. וו שנסמכה אל ואת,
שלפי הנהלה הייתה צריכה להיות נסמכת אל הארץ. למה היא נסמכה לבעת? אם אתה אומר שהיא באה לספק את הארץ, אותו זעיר אנפין, הרי הארץ היא מלכות. עונה תשובה, מורה על כלל כף בית האותיות שהוו הוציאה. כי את מורה על כף בית אותיות שמא' עד ת', שמהם ניזון את הארץ, שהיא המלכות, והארץ כוללת אותן לתוכה. מאיפה את זה למדנו? כמו שכתוב, כל הנחלים הולכים אל הים. הים, למדנו שזה מלכות. והיינו עושות שכתוב, ואת הארץ, שהמלכות מקבצת לתוכה הכל, ומקבלת אותה. הארץ לקחה אביו וקיבלה אותה, להיות ניזונית ממנה. אז מה זה ואת? ואת זה מאלף עטף, שם כף בית אותיות. לכן המילה ואת. מה רוצים להראות בזה? שהארץ ניזונת מכל האותיות. וזה נקרא כל הנחלים. הולכים אל הים. כל הנחלים, לפי זה כל האותיות. כל צינורות השפע של זירנפין הולכים אל המלכות. מכאן אנחנו יכולים לראות שהאותיות גם נקראים צינורות של שפע. וכך ראוי גם להשתמש בהם. וזה הסוד של ואת הארץ. אז עד כה למדנו את הבית, א', ה' וו', עוד רשעים ב'. ורז עדה, משקנה, לא איתה כאן, אלא על ידה דמשה. בגין דמי הוא סיטרה, איתר דרגה אחרי לה, לקיים מלא, למה בקיום הדחולה. ורז עדה בהיקה משה את המשכן. קיום הדילי אהבה בינו נטוון, דיסבירו בירוש מאיה והערה. וזה סוד שהמשכן לא הוקם, אלא על ידי משה. משום שמצד הזה דמשה, שהוא זעיר אנפין, נתעוררה מדרגה אחרת עליונה שהוא בינה. לקיים את המשכן, שיהיה מלכות, שיהיה קיום הכל. זה סוד, ויקם משה את המשכן. שהקימה שלו הייתה באלו אותיות שנבראו בהן שמיים וארץ, דהיינו השם מם בית. אז מה הוא אומר? מצד אחד הוא אומר לנו שמשה הוא בינה. סליחה, הוא אומר, משום שמצד זה דמשה, שהוא זעיר אנפין, נתעוררה מדרגה אחרת עליונה שהיא בינה. זאת אומרת שמשה עורר את מדרגת הבינה. כדי לקיים את המשכן, שיכול לקיים רק במדרגת הבינה. המלכות, שהיא המשכן, מתקיימת מהבינה, שמשעורר אותה הוא זעיר אנפין. ולכן משה, שהוא זעיר אנפין, הקים את המשכן, שהוא על ידי שעורר את הבינה. איך הייתה הקימה שלו? על ידי האותיות שנבראו בהן שמיים וארץ. שזה השם מם בית. רש עין גימל. ובגין כך, כל אבידן דמשכנה הווה בצלל אבדלון, ברדה דגילופה דאטוון דאטבריאו בהון שמיה וארה, שמיה וארה. ועל דה יקרה בצלל. בגין דאווה ידע בצלל, גילופה דאטוון
דתבריו בהו שמיה וערה ואילה דהו ידע להו בצלל לה הו יחיל למעבד איהו אינו נבידן דמשכנה מהי טעמה? אלא כמה דמשכנה אילה לא הווה ולא התקינו כל עובדוי אלא בהו רזה דהינו נתבן אוף אך המשכנה דלתתה לא הווה ולא יתקן אלא ברזין דהינו נתבן ומשום זה כל עבודות שבמשכן היה בצלל עושה אותן בסוד חקיקת האותיות שנבראו בהן שמיים וארץ דהיינו השם ממבט ועל כן נקרא בצלאל משום שהיה יודע בצלאל את חקיקת האותיות שנבראו בהן שמיים וארץ דהיינו שם ממבט ואם לא היה יודע אותן בצלאל לא היה יכול לעשות אלו עבודות שבמשכן. משהו שהעבודות האלה נעשו, יכולות היו לעשות, רק מי שיודע את זאת הגדלות הזאת של השם, של האותיות, של השם מבית, שואל מה אותה? אלא, כמו שמשכן העליון לא היה, ולא התקינו כל מעשיו אלא בסוד האור של האותיות. דשם מבית, אף כאן המשכן שלמטה לא היה. ולא יתקן אלא בסוד של אלו האותיות. אז הוא אומר, מאיפה אני יודע שכך היה למטה? אומר, כי כך היה למעלה. ומה שקורה למעלה, קורה גם למטה. רשע עין ד' בצלאל, אבא מצרף אינו נתבן. וברזה דכל צירופה וצירופה, אבא, אבד ומנותה. בכל אבידה ואבידה דמשכנה, בכל צירופה, אבא עבד חד ומנו, וכל מד יתחזלה. וכן בכל אבידן דמשכנה, וכל אינון שייפין ותיקונין דמשכנה, כל האבא בצירופה דאטוון דשמה קדישה. בצלל היה מצרף אלו האותיות של השם ממבט. בצלל היה מצרף אלו האותיות של השם מבית ויש כל מיני צירופים ומה הסוד הגדול? סוד הצירוף לצרף אותיות זה אומר לצרף חסרונות לצרף את צינורות השפע שהחיסרון יכול להוות צינור שפע מאוד גדול ובסוד כל צירוף וצירוף היה עושה המלאכה. ובכל עבודה ועבודה שבמשכן, בכל צירוף היה עושה מלאכה אחת. זאת אומרת שלפי סוג הצירוף, ככה הייתה המלאכה. וכל מה שראו אלה. וכן, בכל עבודות המשכן, וכל אלו החלקים והתיקונים שבמשכן, הכל היה בצירוף האותיות של השם הקדוש ממבט. כמובן, שיש הרבה מאוד צירופים לשם ממבט. אבל לא צריך לדעת איזה צירופים לעשות. עוד רשע עיני. אחד עתה להקמה לי, לא הווה, לא הווה יחיל למי קמלי. מהי טעמה? בגין דרותא דסליק עלינו נתבן. לא התמסר, אלא למשה בלחודוי. ואי הוא הווה ידע הוא ראותא דסליק לינו נתבן. ועל דה, התקם משכנה על ידי. הכתיב, היה כמשה. ויתן משה. ויסה משה. ובצלל לא הווה ידע. ולא הווה יחיל למי קמלי. וכשבא להקים את המשכן, בצלאל לא היה יכול להקים אותו. מה הוא הטעם?
משום שהרצון והכווה והכוונה העולה על אלו האותיות של השם באמת לא נמסר אלא למשה בלבד. והוא, משה רבנו, ידע את הרצון העולה לאלו האותיות. דהיינו, הוא ידע את הצירוף הנכון כדי להקים את המשכן. זה ניתן רק למשה. ועל כן הוא קם המשכן על ידו, על ידי משה, שכתוב, ויקם משה, ויתן משה, ויעשה משה, הכל בסוד משה. ובצלאל לא היה יודע. ולא היה יכול להקים אותו, את המשכן. אבל זה לא מונע את הדבר העצום שידע את הצירופים האחרים כדי לעשות את כלי המשכן. כאן משמע שיש הבדל בין כלי המשכן למשכן עצמו. כאן אנחנו עוברים למאמר אחר, מאמר נוסף, חיים שאל ממך. לפני כן, אולי אני אסכם, שהמאמר הזה של שם מ"ב מראה לנו שהעולם נברא בשם הזה, בשם מ"ב. כך גם למעלה וכך גם המשכן שהוא תעתיק של העולם שיש למטה. הראה לנו במעשה בראשית שדרכה נברא העולם, זכר ונקבה, שמיים וארץ, ואת הקשר על ידי הצירופים של שם מ"ב לבניית המשכן, כלי המשכן על ידי בצלאל, ובניית המשכן עצמו על ידי משה. אנחנו עוברים עכשיו למאמר, חיים שאל ממך. ראש עין וב. פתח רבי יצחק הבטרה ואמר, השם עוזך ישמח מלך בשעתך, מה יגיל מאוד, תאוות ליבו וגומר, חיים שאל ממך וגומר. שירתה דה עלה אמר לה דוד, אלא על תשבחתה לכנסת ישראל, לקודש בריך וחד אלה בחדו דהורייתא, דקרי עוז. הכתיב השם עוז לעמו ייתן וגומר, ישמח מלך, דה קודש בריך ודתקרי מלך, תכתיב, ויהי בישורון מלך. פתח רבי יצחק אחריו ואמר, השם בעוזך ישמח מלך ובישועתך מה יגל מאוד, תאוות ליבו וגומר, חיים שאל ממך וגומר. שירה זו לא אמר דוד אלא על שבחה של כנסת ישראל שהיא המלכות, שהקדוש ברוך הוא משמח אותה בשמחת התורה שנקראת עוז. שלמדנו שעוז זה האור של גמר תיקון, אור החוכמה. שכתוב, השם עוז לעמו ייתן. מתי? בגמר תיקון. זהו שאמר השם בעוזך. וגומר ישמח מלך. מי זה מלך? זהו הקדוש ברוך הוא, שנקרא מלך. שכתוב, בישורון, והיא בישורון מלך. אם כך, כשהקדוש ברוך הוא משמח את המלכות, אז יש שמחה בעולם. וזה שאמר השם בעוזך, בעוזך, בעוז שאתה נותן למלכות. מה יקרה? אז ישמח מלך. גם המלך שמח מהזיווג הזה בשכינה הקדושה. ואז הוא נקרא מלך, כי יש מלכות. עוד רשע עין זין. בשעתך מרגל מאוד, די ישועד ימינה, כי עד את אמרת, הושיע ימינך וענני, ותושע לו ימינו. מה יגל מאוד? יהוד יתרה,
ודאי אורזה דברית קיימה קדישה דיו חד זין ושועתך מייגל מאוד דאי ישועה דימינה כעד את אמרת הושיע ימינך וענני בתושה לא ימינו מייגל מאוד יהודי תרה ודאי אורזה דברית קיימה קדישה דיו חדווה דחולה וחולה עליי מלך התמר ובישועתך מייגל מאוד זהו ישועת הימין שהוא חסדים כמו שאתה אומר הושיע ימינך וענני עוד אתה אומר בתושה לא ימינו משמע שהישועה היא בימין. כתוב, אז זה הסברנו מה זה כתוב, ובישועתך. הפסוק ובישועתך, מה יגיל, מה יגיל מאוד. כתוב, מה יגיל, יוד גימל יוד למד. שואל, הזוהר הקדוש, למה כתוב יוד יתרה? אז צריך לומר, מה יגיל, יוד גימל למד, בלי יוד אחרי הגימל. עונה הזוהר, וזה סוד, אות ברית קודש. שור שמחת הכל, שמחת כל, כל נקרא יסוד. והכל, על מלך הזה נאמר שהוא זיר אנפין. דהיינו, בישועתך יגיל מאוד, הכוונה היא שתושיע אותי בימין, בזכות אות הברית. כי אות הברית הוא זה שנותן את שמחת הכל. משהו שכשאדם רוצה שמחה, אז בעיקר השמחה באה מקיום הברית. רשע אין חד. חיים שאל ממך נתת לו אורך ימים עולם ועד. מאח האוליף נדה דוד מלכה לא אהב בולי חיים כלל. ברד אדם קדמה יאהב למדילה. והאו כמוה, לדוד מלכה יתקיים שווין שנין, בינון עין שנין יהיב לקודשברי חומינון שנין דה אדם קדמה, והוא יתקיים. ויתהיב לאוריך עוד ימין בהי אלמה, ואלמה דעתה, ועל דה חיים שאל ממך נתת לו. חיים שאל ממך נתת לו אורך ימים עולם ועד רשע אין חטא מכאן למדנו שדוד המלך לא היה לו חיים כלל כי כתוב שחיים הוא שאל ממך זה לא שלו בהשאלה חוץ ממה שאדם הראשון נתן לו משלו לא היה לו מי שלו. הוא קיבל מאדם הראשון, מאחר למדנו זה. וככה הם ידעו, כך הסבירו את העניין. דוד המלך חי 70 שנה. ואלו 70 שנה נתן לו הקדוש ברוך הוא. מאלו השנים של אדם הראשון. שהיה לו לאדם הראשון לחיות 1,000 שנים. בסוד. ביום אוכלך. מה זה יום? כתוב, כי 1,000 שנים... בעיניך כיום אתמול, כי אשמור בלילה. זאת אומרת ש1,000 שנים זה יום אחד של הקדוש ברוך הוא. שהוא יומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנים, ולא חי. אדם הראשון, אלא תת מאות, הוא 30 שנה, 930 שנה. דיינו חסר, עין, 70, שאותם 70 שנה נתן לדוד המלך, ובהם נתקיים דוד, וניתנה לו אריכות ימים בעולם הזה ובעולם הבא. מה זה אריכות ימים? הרי אי אפשר לעשות אותו יום יותר ארוך ממה שהוא. היום הוא 24 שעות. מה עשה אותו 25 שעות? עשה לו ימים של 26 שעות? מה עשה לו? אלא אריכות ימים הכוונה היא שאפשרי לקבל את מדרגת החוכמה, את מדרגת הגילוי בחייו. שזה מה שכתוב, למען יאריכון ימיך. ועל זה אומר, חיים שאל ממך, נתת לו אורך ימים עולם ועד. רשע אינטט. גדול כבודו בגין דיו גדול, דכתיב גדול אדוני ורב כוח. ודאי קרי גדול ורז הדר, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, גדולים מבו ודאי. ואם כל דעי הוא יקרי גדול, כמד יתמר גדול אדוני ורב כוח. וקודש הבריך אולי יקרי גדול לה בהי, דכתיב גדול השם ומעולל מאוד, בעיר אלוהינו, הר קודשו.
במאי הוא גדול? בעיר אלוקינו הר קודשו. גדול כבודו, ומשום שהוא גדול, שכתוב גדול אדוננו ורב כוח, ודאי שזירנפין נקרא גדול. וזה סוד, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים. אומר, גדולים ודאי, היו ודאי, שאפילו המלכות הנקראת לבנה הייתה גדולה כזה אירמפין, נקרא שמש. ואם כל זה הוא אירמפין, נקרא גדול. כמו שנאמר, גדול אדוננו ורב כוח. מי זה אדוננו? זה אירמפין. אבל המלכות לא נקראת גדול. למה? סליחה, משום שחזרה ונתמעתה. לאחר שקית רגע, והקדוש ברוך הוא לא נקרא גדול, אלא בזה שכתוב, גדול השם הוא מהולל מאוד, בעיר אלוקנו הר קודשו. אז מתי הוא גדול? שואל, במה זירנפין גדול? רק בעיר אלוקנו הר קודשו. מי זה עיר אלוקנו? המלכות. אנחנו רק כאשר אנחנו רואים שהוא משפיע עליה את אורו, אז הוא נקרא גדול. כמובן שמדברים מצד הסתכלות התחתון, ולא מדברים מצד העליון, כמו שלמדנו בדורמיתא. פירוש, שזירנפין עצמו תמיד בחסדים מכוסים. דהיינו, שיש לו תיקון שלא מקבל חוכמה, ורק בעת הזיווג עם המלכות מופיע בו החוכמה כדי להשפיע על המלכות. ואין גדול אלא באור חוכמה. נמצא שזירנפין נבחן לגדול רק בעיר אלוקנו, דהיינו בעת הזיווג עם המלכות, שאז משפיע לה את אור החוכמה. עוד רשפה. כן. גם למדנו שגדולה זה עניין של, של חסד. נכון מאוד. איך זה מסתדר עם הגדול פה? כיוון שחסד הוא עולה למדרגת חוכמה כשחגת עולים לחב"ד, לכחב, ועוד עניין, שהחוכמה לא יכולה להתגלות, אלא בזכות החסד. נקודה נוספת, מצד המשפיע, מי שיש לו חוכמה, חכם, נקרא משפיע. ולכן גם מצד זה הוא נקרא גדולה. תשובה רביעית, שזה מצד התלבשות רואות בכלים, חסד נקרא חוכמה. כי אם אנחנו מחלקים את חגת נאי, חגת נא, לקטע חומה בינה, תפארת ומהלכות, בסדר, התלבשות רואות בכלים, אז החסד נקרא חוכמה. והגבורה נקראת בינה. כיוון שכתר, אור הכתר אין לנו במדרגה מטעם התלבשות רואות בכלים, כמו בפרצופה. אז החסד נקרא חוכמה. כל ארבעת התשובות טובות. יש הרבה מקומות שאנחנו רואים שחכם נקרא משפיע, קדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו רואים תלמיד חכם, שזה התלמיד של הקדוש ברוך הוא שהוא משפיע. לכן הקדוש ברוך הוא נקרא משפיע ונקרא חכם. וזה נקרא תלמיד חכם, תלמיד של הקדוש ברוך הוא, שגם האדם יהיה משפיע. רשפי. כדי שיתהו ברכות לעד, כדי שיתהו ברכות בגין דאי יהיו ברכתה דאי לכל אלמה. לכל ברכה לכל אלמה מאחה נפקה ודאי יהיו ברכה, ורז הדב ויהיה ברכה. דאי אחה שריין כל ברכה דלעילה, ומאחה נפקה לכל אלמה, ועל דאי יקריא ברכה. כדי שיתהו ברכות לעד.
כדי שתהיו ברכות, ומשום שזו המלכות, היא ברכה של כל העולם. כל העולם. וכל הברכות שבכל העולמות יוצאות מכאן. מאיפה מכאן? מהמלכות. וזו היא ברכה, וזה סוד, והיא ברכה. כי כאן, במלכות, שורות כל הברכות של למעלה, ומכאן יוצאות לכל העולם. ועל כן נקראת ברכה. אנחנו למדנו שברכה נקראת בינה. אנחנו רואים שלא פעם אנחנו מדברים על המלכות כאילו היא ברכה. אז כמובן מדובר לא על מלכות סתם, אלא מלכות שהתכללה בבינה ויש לה את מידת השפעה לתחתונים. אז זה נקרא כי תשיתהו. ברכות לעד. זאת אומרת שהמלכות, שיסוד ברכה, נותנת ברכות, יוצאות ממנה ברכות לכל העולם. רש פי א'. רש פי א', תחדהו בשמחה, כתיבה אחת תחדהו בשמחה, וכתיבת המבאי חד יתרו. בגין דזמין קודש עריכו להקמה לה לכנס ישראל מאפרה, להתקפה באה ברזה דימינה, ולחתותה לה חתותה דסיעת בשימשה. תחדהו בשמחה. כתוב כאן תחדהו בשמחה, וכתוב שם ויהי חד איתו. עושה גזירה שווה, ואומר, מה שם הייתה השמחה אצל יתרו על גאולת ישראל ממצרים, אף כאן תחדהו בשמחה על מה השמחה? על הגאולה. כי עתיד הקדוש ברוך הוא להקים את כנסת ישראל, שהיא מלכות. מאיפה להקים אותה? מאפר. שאנחנו יודעים ששכינתה נמצאת באפר, שוכבת באפר, דהיינו באגואיזם, ברצון לקבל. ולהחזיק אותה בסוד הימין, ולחדש אותה חידוש הלבנה בשמש, שגם היא תהיה שוב המאור הגדול. שיהיו בית המאורות הגדולים. עוד רש פי בית. רש פי בית, כתיב תחדהו בשמחה את פניך, את פניך למהווה כמך, למהווה בחיד ולקובל הנפח, באו שלימו ותשתלים באו זימנה. דה בזימנה התחרה במקדשה, התרקינת מכל, מד יתמל יעק ידת אמר, ומללה יולדת השבעה, וכתיב עם מלאה חורבה. תחדהו בשמחה את פניך. את פניך. רגע. שיהיה לפניך. ויהיה בשמחה מול פניך באותה השלמות שנשלם בעת הידיים ולעתיד. כי בזמן שנחרב בית המקדש נתרוקנה המלכות מכל מה שנתמלא. כמו שנאמר, עמל אלה יולדת השיבה. וכתוב המלאה חרבה. ולעתיד, אומללה יולדת שיבה. וכתוב המלאה חרבה. ולעתיד תחזור ותתחדש ותתמלא. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהם סוד האותיות במאמר בראשית? לא, סליחה, מה סוד האותיות ב' א' ה' ו' במאמר בראשית?
שאלה שנייה, מדוע המשכן הוקם על ידי משה ולא על ידי בצלאל? אגב, כך הסבר, במה היה כוחו של בצלאל? שאלה שלישית. במה שמח הקדוש ברוך הוא בסוד יגיל עם יוד? שאלה רביעית, מהיכן למדנו שלדוד המלך לא היה חיים כלל? שעל זה כתוב, חיים שאל ממך. מה זה אומר לגבי דמותו של דוד בנפש האדם? במה נקרא זירן בן גדול? מהו תחדהו בשמחה? ומהיכן לומד זאת? עד כאן היום, תודה רבה.